פה הוא מחביאים את הלב בפנים, לא מוציאים אותו. בחור לא מרגיש זה, הוא מרגיש טמבל, שהוא מגיע לאחר לבחור אחר להגיד לו, תשמע, אני מרגיש ככה, אני מרגיש ככה. כל בחור פה נהיה כזה עם זאב כזה, יש... בסדר, אני מרגיש לעצמי, אל תתערב. קם בבוקר, תפילה, ארוחת בוקר, זה סרט נע כזה, עולה לבית מדרש ביחד עם כולם, זה כזה כמו נחיל ענק שמתעורר, הולך לבית מדרש, יורד לחדר אוכל, עולה שוב לבית מדרש, מתפרקים, חוזרים לסדר ב', מתפרקים, חוזרים לסדר ג', אז מה אני? מגיע תמיד השאלה, איפה אני פה בתמונה? האם אני רק אחד מהכלל?